הדין הרבני הגדול היה מתכנס. זה בלתי אפשרי. לכן אנחנו לקחנו באמצעי הבהול שכן עמד לרשותנו, ואני כולי תקווה שבאמת בית הדין הרבני יתעשת כאן ויבין שנעשה פה עוול זועק לשמיים ויתקן אותו. והאישה עצמה באמת מוכנה ומעוניינת להתגרש, לקבל את הגט. לקבל את המגיע על פי חוק, על פי מה שקבע בית המשפט. כבשת הרש, להבטחת כבשת הרש. ומעניין אותי מה חשבו בבית החולים כשאזקו אותה למיטה. מה חשבו במשטרת ישראל שראו אישה חרדית כזאת ואזקו אותה ככה ושמו לה שני שוטרים לעבריינים. טוב. אתה יודע למה התכוון המשורר ששם פה את התמרור? ודאי שאני יודע. מה אומר התמרור הזה? לעצור על הפס הצירה למטה, הצירה מוחלטת, ולהתקדם קדימה ולפנות ימין. למה יש לעצור? אתה יודע? ולעצור? לא. למה? לתת זכות קדימה. לעצור זה כדי שתוכל לראות אם ברכב, ואז לתת לו זכות קדימה. אוקיי. זה לא רק לעצור. עצרתי למטה, עצרתי למטה. נכון, עצרת למטה והמשכת בנסיעה. והיה שם... ויצאת פה ימינה, לסוזוקי בלנו הכסופה, לא אפשרת זכות קדימה. הוא היה צריך להאט ולעצור, כדי שאתה תוכל להמשיך בנסיעה. זה אומר שאתה לא נתת זכות קדימה, לא היה שווה כל העצירה שלך. שזה אומרים, אתה עוצר בתמרור בקו עצירה, או במקום בו ניתן לראות את התנועה בדרך החוצה. יפה, אז עצרתי בקו עצירה, לתת זכות קדימה. אבל אני חייב גם להתקדם, בשביל שאני אוכל לראות... אתה חייב לתת זכות קדימה קודם. להתקדם זה כשאתה יכול. לא על חשבון זכות קדימה לרכב אחר. שזה אומר, אתה מקבל הזמנה לבית משפט, ולוקח לך את הרישיון, ואתה תזומן לקצין לשימוע, הוא יחליט אם הוא משאיר לך את הרישיון ב-30 יום הבאים, או לא. אוקיי, יש לי את הכל מצולם כרגע, כי אני הפעלתי גם מצלמה, כי הייתה לי מין הרגשה, כי אני ראיתי אתכם פה, כשלקחתי את הפרסה. אתה תוריד את המצלמה לדיסק און קי או לאיזושהי מדיה אחרת, אני אשמח שתשתמש בה, ואתה גם תלמד מה לא עשית נכון. לא רק מה שאני אומר, אתה גם תראה מה אתה לא עשית נכון.